מזמן לא עשינו לייב, נראה כאילו נכון. עברו כמה חודשים טובים. טוב, נראה לי זה עלה, בוא נוודא. יופי, הנה אני רואה את עצמנו בלייב. אם היינו עושים את זה אתמול, אם היינו עושים את זה אתמול, כנראה אף אחד לא צופה בנו בעולם, עם הקריסה שהייתה. אז הנה, חזרנו בכל הכוח. גם אתה הרגשת, כן? פתאום אין לך וואטסאפ, לי בכלל, אני לא יכול להתקשר לאף אחד בטלפון, כי אני כל הזמן עם וואטסאפ. זה היה קצת כיף, זה היה מנותק, פתאום קיבלתי אס-אמסים. אתה יודע כמה שנים לא קיבלתי אס-אמסים מאנשים? אני התחלתי לקבל הודעות בטלגרם מאנשים שאף פעם לא השתמשו בטלגרם. מה קרה לווטסאפ? רק לך? רק לך? חברים, כל מי שמצטרף אלינו, ערב טוב לכולם, תישארו איתנו, תכף אנחנו מתחילים. אולי תספרו לנו מה אתם עשיתם אתמול בהדממה שהייתה מפייסבוק, ואיך זה השפיע עליכם. אבל עלינו זה השפיע דווקא לטובה לפחות. אם זה היה אולי במהלך היום, כנראה היה הרבה יותר כאוס, אבל זה קרה בלילה ובערב, אז פחות הרגשנו את זה. בכל מקרה, היום אנחנו הולכים לדבר על נושא ראשון מבין כמה נושאים שאנחנו הולכים לדבר עליהם בחודש אוקטובר. כאמור, Q4 נפתח באופן רשמי לפני 5 ימים, חגיגת המחירות הגדולה ביותר בשנה. אנחנו צופים לקריסמס משוגע, האמריקאים חזרו לאופטימיות אחרי הקורונה ורוצים לבזבז כסף, וכנראה גם סוף סוף יחגיגו עם המשפחות, ולכן הולכת להיות חגיגה. ואנחנו רוצים, נרצה לדבר בלייבים הקרובים במהלך גם השבוע, אגב עוד לא פרסמתי את זה, מחר אני אפרסם, אבל יש עוד לייב סופר מעניין ביום 50 פאשה עם הרבה טיפים חדשים ומעניינים. אז אנחנו פותחים את הספתח הזה בשביל לתת לכם קצת יותר מידע פרקטי, מה אפשר לעשות במיידי עכשיו. כבר היום תוכלו לקחת את הטיפים של פאבל וליישם אותם, למי שיש ברנד רג'יסטרי כמובן, וזו הייתה המטרה, לא לעשות בדקה 90 לייבים, אלא קצת לפני, בשביל שבאמת תוכלו ליישם. אז קודם כל, פאבל, תודה שאתה איתנו. דיברנו בדיוק על זה שזמן לא עשינו לייב, אז התגעגענו אליך פה בקהילה. איפה אתה עכשיו? בבולגריה? בבולגריה, כן, עוד מעט בארץ, לא? כן, נכון, אתה בא לבקר עוד מעט, סוף סוף. יופי, ואולי לפני שאתה מתחיל, תספר שנייה מתי הייתה ההיכרות הראשונה שלך עם אמזון פוסט? אמזון פוסט נראה לי ב-2019, עוד ברגע שזה הופיע, אני זוכר שלקחתי מהפייסבוק שלנו, מהאתר, כמה שורות, לקחתי איזה פוסט אחד גדול שפרסמנו, לקחתי כמה שורות, העליתי איזה תמונה, ולא סתם אני מספר לכם אחד על אחד הפוסטים האלו, כי אתם תראו מה יצא מזה, אבל העליתי כמה פוסטים ושכחתי מזה, למה? כי מה שעניין אותי אז זה מחירות. ובפוסטים אי אפשר היה לבדוק מחירות, גם עכשיו אי אפשר לראות מחירות, ואני אסביר לכם תכף למה מחירות זה לא באמת רלוונטי מהפוסטים, ואתם מקבלים דברים הרבה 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 יותר טובים מזה. ואז מאז, מ-2019, כמעט ולא חזרתי לזה, גם לא שמעתי הרבה, על הרבה אנשים שעושים את זה, גם היום כשאנחנו התחלנו לעשות את זה כבר חודש וחצי, נראה לי, כן, כמעט חודשיים עושים פוסטים בפול קפסיטי, זה אומר פוסט אחד ביום לכל מותג, יש שני מותגים, אז ובצורה מקצועית גילינו הרבה דברים מעניינים על הפוסטים. אז בעצם עד היום, גם היום אנחנו לא יכולים להבין כמה מחירות זה מביא, ואם זה בכלל מביא לנו מחירות, אבל נותן לנו הרבה מאוד דברים מעבר לזה. ובעצם במשך שנתיים לא התקרבתי לפוסטים עד שהעובדים שלי, שלחלק מהם יש גם, הצוות שלי בעצם, שלחלק מהם יש גם ניסיון באמזון, הם סלרים בעבר, אמרו לי למה אנחנו לא מנצלים את פוסטים? ואז בדיוק חשבתי על לגייס לעצמי צוות שיעשה ל-SMM, Social Media Management, כלומר פייסבוק, אינסטגרם, אנחנו כבר שני מותגים די גדולים, מתקרבים ל$2 מיליון בשנה. אז אמרתי, אוקיי, אם אני כבר אעשה גם אינסטגרם, גם פייסבוק, בואו נעשה גם פוסטים בצורה מקצועית. ואז התחלנו, והתוצאות ממש הפתיעו.
אז מי מכם, גיא, אני לא רואה כמה אנשים צופים בנו כרגע, אני רוצה ככה לשאול שאלה, מי בכלל יודע מה זה אמזון פוסט, איפה זה נמצא, איך זה נראה? 8 אנשים איתנו פה בלייב, מי שככה יודע מכיר שיכתוב איזה משהו, ואני חייב להגיד שאחד הדברים שאני אוהב אצלך, זה שכשאתה מחליט ללכת ולעשות A-B טסטינג על משהו, אתה עושה את זה פול פאוור. זה היה, אם אתה זוכר פעם אחרונה עם אמזון לייב, ששחטת אותו כאילו בקייס סטאדי מטורף, ואז באמת הצגנו את זה לקהילה, אז אחר כך האלגוריתם משתנה, וקצת פחות ירד העילה סביב זה, אבל... תכף, אני כבר מבין איך האלגוריתם עובד, תכף אני... כן, אבל אני אוהב את זה אצלך שאתה צולל ישר, וכשאתה רוצה לבדוק משהו, אתה בודק אותו כאילו כמו שצריך, לא עכשיו תואם, מה שנקרא, אז בזכותך אנחנו מביאים פה קייס סטאדים טובים, אז כן, החבר'ה מכירים בגדול, ושמעו על זה, ויש אפילו כאלה שמשתמשים בזה. אוקיי, יופי, אז אני יכול להגיד לכם שאנחנו ראינו עכשיו, כשהתחלנו לעשות את זה בפול כוח, שאפילו מותגים גדולים לא משתמשים בזה, אולי מעלים איזה פוסט פעם אחת בחודש במקרה הטוב, אין יותר מדי. אז מה זה אמזון פוסט? איפה אתם יכולים לראות את זה? אמזון פוסט, אני לא יודע אם אתם רואים רק את המצגת או שרואים מסך? גם. אוקיי, אני יופי. אז הנה, ככה נראה אמזון פוסט, אתם יכולים לראות את זה בכמה פלייסמנטים, יש לזה 3 פלייסמנטים נכון לעכשיו, אחד הפלייסמנטים זה בדיטל פייג' של מוצר, נניח הלקוח נכנס למוצר שלכם או מוצר של אחד המתחרים שלכם, ואז הוא רואה שם פוסטים רלוונטיים, זה נראה לי, יש לזה גישה רק במובייל, בנוסף לזה יש לזה מה שנקרא פוסט פיד, מה שאנחנו רואים פה, זה מה שנקרא פוסט פיד, והוא גם מחולק לכל מיני נושאים, יש פידים בכל מיני נושאים, אני בתחום של בעלי חיים, אז אני כבר כאילו פתחתי את זה כדוגמה, אל תחפשו פה מוצרים שלי, יכול להיות שתראו, אבל פה במקרה אין, ובברנד פיד, מה שנקרא, זה כשיש לכם סטור פרונט, אז אם אתם עושים אמזון פוסט, יש לכם גם לשונית כזאת בנוסף לכל התתי עמודים שיש לכם, נניח יש לכם עמוד ראשי, יש לכם עמוד של מוצר, נניח קבוצה אחת של מוצרים, עמוד של קבוצה שנייה של מוצרים, ואז גם יש לכם מה שנקרא פוסט. אז זה בדיוק הברנד פיד, ששם מופיעים אך ורק פוסטים שלכם. בפוסט פיד מופיעים פוסטים של כל המתחרים שלכם, שגם מוכרים באותו תחום, אתם יכולים גם לראות מה הם מפרסמים או לא מפרסמים וזה. עכשיו, איך הפוסט הזה בנוי? כמו שאתם יכולים לראות, הפוסט הזה יש לזה תמונה, שתמונה צריכה להיות בנויה לפי החוקים של אמזון, אחרת זה לפעמים אמזון בכלל לא נותן לפרסם, ולפעמים פשוט מוריד לכם את הטראפיק לפוסט. אחר כך פה למטה אתם יכולים, בדיוק כמו באמזון לייב, מי שהיה בהרצאות שלי על אמזון לייב, אתם יכולים להוסיף פה מוצרים, עד 10 מוצרים. קרוסלה ופה בעצם. יש גם... כן, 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 קרוסלה כזאת, ופה יש לכם גם מעבר לסטורפון שלכם, יש פה כפתור follow, אני אדבר עליו, כפתור סופר חשוב, יש אותו גם בעוד 2 מקומות, אחד בסטורפון שלכם, ואחד באמזון לייב שלכם, וכפתור הזה, אני אומר לכם, הוא סופר חשוב, והדרך הכי זולה והכי אפקטיבית, זה כרגע לגרום לאנשים ללחוץ עליו, זה פשוט לעשות אמזון פוסט, ועוד כמה שקופיות, אני אראה לכם מה זה ייתן לכם כשתגיעו ל-400 צופים. אני עדיין לא הגעתי, אבל בדקתי מול אמזון, זה 400 צופים, 400 פולוברים, עוקבים בעצם, לא צופים, עוקבים, 400 פולוברים, שהם יפתחו לכם פיצ'ר מאוד מאוד מעניין, שנקרא מייס. פה יש לכם תפריט, שאתם יכולים לעבור או לכל הפוסטים של אותו ברנד, או לדיטל פייג', בדרך כלל דיטל פייג' זה למוצר, שהוא ראשון בקרוסלה, או אתם יכולים לראות יותר מהמוצר, מהפוסטים כאלו בנושא ספציפי, אתם יכולים גם להתלונן, מי שאוהב להתלונן, ופה למטה גם יש את הגוף של הפוסט, כמו שאתם רואים, הטקסט עצמו, ופה יש כל מיני קטגוריות, שהמוצר לדעתו של אמזון, אתם לא יכולים לשלוט בזה, לדעתו של אמזון, המוצר שלכם, שאתם מפרסמים בפוסט, שייך אליו, לתתי קטגוריות. למשל פה Cat Suppliers, האם אני ארקץ על Cat Suppliers, אני אראה פה בעצם מה שנקרא פוסט פיד על Cat Suppliers. בואו נחזור, כי זה דווקא דוגמה טובה, לא רוצה לבד. זה Amazon Posts, עד עכשיו הכל בסדר, אנחנו התחלנו לעשות Amazon Posts, פה אני אראה לכם את 2 המותגים שלי,
אנחנו התחלנו לעשות אמזון פוסט פה בערך בתחילת אוגוסט, גייסתי את הצוות, התחלנו לעשות אמזון פוסט כמו שצריך, וכמו שאתם רואים, הטראפיק פה שתבינו, הנה פה. אתה יכול להגיד איזה צוות גייסת או שאתה מדבר על זה בהמשך? אני אדבר על זה בהמשך, כן. אז כמו שאתם רואים, המטריקות שאתם יכולים לראות פה זה viewable impressions, זה כמה פעמים רואים את הפוסט שלכם, engagement זה כמה אנשים באמת מתקשרים עם הפוסט, עכשיו אני לא יודע מה בדיוק מה זה engagement, engagement כנראה זה כל דבר, גם אם למשל פה בברנד פיד אתם רואים למשל הפוסט, האם רוצים לקרוא את כל הטקסט או שללחוץ על משהו, איכשהו, אני לא יודע בדיוק מה אמזון מגדיר, אנחנו לא מצאנו את המידע הזה, אבל גם זה נראה לי סוג של engagement עם הפוסט. יש לכם פה product leaks, כמובן אם לקוח מגלגל ולוחץ על אחד מהמוצרים האלו, ובנוסף יש לכם מה שנקרא reach, פה יש לי אפס כי אני לקחתי כי זה עדיין לא התעדכן, אבל פה אתם יכולים לראות בגרף בשבוע, אז אנחנו הגענו עם הפוסטים בשבוע אחד, כן? זה בשבוע באמצע ספטמבר למשל, אנחנו פה, היו לנו 34 אלף צפיות בשבוע אחד, 18 אלף אנשים ייחודיים, כן? זה צפיות ייחודיות, הגיעו אלינו, מתוכם 1,139 בעצם עשו משהו עם הפוסט, איזשהו סוג של engagement, והיו 221 product clicks, שזה פחות מעניין אותי, כי בסופו של דבר רוב האנשים רואים את הפוסט הזה כנראה בדפים של, של, של מוצרים, אני לא יכול לדעת כמה קליקים הגיעו מכאן, כי אתם מבינים ש-200 ומשהו קליקים בשבוע כרגע, אתם רואים שכן, שהגרף הזה עלה משמעותית, תכף אני אראה לכם למה. אבל זה עדיין, אני מוכר משהו כמו 300 יחידות ביום, כרגע כל יום. אז 200 ומשהו קליקים בשבוע, לא באמת יזיז את המותג הזה ספציפי, אז אני לא יכול להגיד לכם האם זה ישפיע משמעותית על המחירות בשלב הזה ספציפי. אבל כמו שאתם רואים, יש עלייה די קבועה משבוע לשבוע, ולכן אני מאמין שבעוד כמה חודשים אני אראה שינוי, למרות שבניגוד למה שגיא אמר, אתם כולכם עכשיו לקראת התקופה של קריסמס, כולם בעלייה, אני דווקא מותג שלי בירידה, כי הקריסמס וכל החורף, יש לי מוצרים בעצם evergreen, אין להם מונטיות, אבל דווקא בחורף שכולם חוץ מחפשים מותגים, מתנות סליחה, אז בעצם פחות קונים ממני, בערך ב-10-15%, ולכן גם אם יש עלייה, היא מאזנת את הירידה. אני לא יכול להגיד לכם כרגע אם יש באמת עלייה במחירות משמעותית. זה עדיין מוקדם מדי, אבל כמו שאתם רואים, יש טראפיק מטורף, וטראפיק הזה כרגע חינמי. הנה פה יש תוצאה. אגב, שתבינו מה המשמעות, פה התחלנו, פה היה לי בשבוע 1,000 ומשהו, סך הכל 1,000 ומשהו צפיות, 1,000 ומשהו אימפרשנים, 1,500 אימפרשנים. פה בשבוע יש כבר למעלה כמעט 40,000 אימפרשנים, כן? 35 בשבוע הזה. שאתם לא רואים, יש יותר אפילו, משהו כמו, כן, נראה לי כמעט 40-38 אלף, במקום 1,500, תוך חודש אחד, חודש ושבועיים, אנחנו הגענו לפי 20 יותר צפיות, ופרודקס קליקס, אני אפילו לא יכול לדעת, פה היו איזה 2 נראה לי בשבוע, ופה יש 200, פי 100 יותר קליקים על מוצרים, שתבינו על מה אנחנו מדברים, על איזה טראפיק, שכול, לא רוצה להגיד שכולכם, אבל רוב הסלרים, גם רוב המותגים גדולים מפספסים אותם. הנה, זה מותג שני, מותג חדש, אז יש פה הרבה פחות טראפיק, אבל זה מותג שאנחנו רק השקנו אותו לפני כמה חודשים, יש פה סך הכל 4 מוצרים ולא 20 מוצרים, עם 100 ריוויוז, אין פה יותר מדי עדיין לקוחות קבועים, אבל אתם רואים אותה תמונה, עלייה בטראפיק משבוע לשבוע, כבר הגענו פה ל-4,000 אפילו יותר, כמעט 6,000, בשבוע זה כמעט 6,000 צפיות. אני חושב שזה עוזר לך בהשקה? אני לא יודע אם זה עוזר בהשקה, כי אני... קשה לי להגיד אם זה עוזר בהשקה, כי אתה לא יכול לראות מחירות. אבל זה יעזור בוודאות בהמשך, ותכף אני אסביר במה. אז אגב, שאלה, כן? אם אנחנו מפרסמים פוסט כל יום, אז למה יש כל הזמן עלייה בטראפיק? אבל כל פוסט מביא טראפיק מסוים, נכון? פרסמנו פוסט אחד, נכון? ואז יש לנו בעצם טראפיק ממנו, פרסמנו פוסט הבא, עכשיו יש טראפיק ממנו, נכון? למה יש כל הזמן עלייה?
כי הדבר הזה מצטבר. הפוסטים האלו הם מה שנקרא evergreen. לא כל הפוסטים עובדים כל הזמן, אתם רואים, יש פה גם עליות ואחר כך ירידות, אני לא יודע בדיוק איך האלגוריתם קובע, אבל אם הפוסט הוא טוב, ויש אנשים מתעניינים ואנשים ממשיכים להקליק ולהתעניין בו, הוא evergreen. הנה, אני רוצה לתת לכם דוגמה, זה דוק שהורדתי על אחד המותגים של הפוסטים, ויש פה דבר מאוד מעניין. קודם כל תראו, אני מחקתי פה את כל הדאטה על המוצרים, אז פה תראו, יש פה תאריך. הפוסט הזה למשל פורסם, זה מה שנתן לנו פה בוסט, אנחנו עדיין לא מבינים למה, אנחנו מנסים להבין איך הפוסט הזה כל כך הצליח. זה בשמיני לספטמבר, תאריך אמריקאי, שמיני לספטמבר, אנחנו פרסמנו פוסט אחד שפתאום הקפיץ לנו את הכל, 64,000 צפיות מספטמבר, כן? ובעצם אני לקחתי פה נראה לי דוח עבור 90 ימים, בחודש אחד, 64,000 צפיות, 2,834 engagement, יש פה אפילו עוד, אני לא הסתכלתי, clicks to brand feed, clicks, הנה, אתם יכולים לראות פה אפילו, אין פה מחירות, אני האמת שלא, הנה, יש פה follow clicks, הנה, יופי, אני יכול אפילו לדעת איזה פוסט אפילו מביא לי יותר followers, זה הכי טוב, מעניין. לא חקרתי את הדוח הזה, עכשיו מצאתי לעצמי משהו, רציתי להראות לך משהו אחד ומצאתי מאוד משהו מעניין. אז אפשר לראות פה גם את הפולוברים, איזה פוסט מביא לנו הכי הרבה פולוברים. אז זה הביא לנו ים של קליקים כמו שאתם רואים, אבל זה רק בספטמבר. אבל תראו משהו מעניין, יש פה עוד פוסט שהביא באותה תקופה 5,000 ומשהו קליקים, 5,228 קליקים, תראו מתי פרסמתי אותו. ב-11/7/2019, זה אותו פוסט ראשון, שפרסמתי לפני שנתיים, שעד היום, מביא לי אלפי צפיות, ובמקום שלישי מכל הפוסטים, תראו כמה פוסטים פרסמנו מאז, ובמקום שלישי. הפוסטים האלו evergreen, וברגע שאתם מתחילים לפרסם כל יום, במשך חודשים, אתם רק צוברים את הטראפיק. הטראפיק יעלה, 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 ובסופו של דבר אתם תתחילו לראות תוצאות. כדור שלג, מזכיר לך משהו? דומה לאלגוריתם של ההשקה ושל ה-DSR של אמזון. נכון מאוד, נכון מאוד. מעניין, מי מביא להכי הרבה פולוברים? אם כבר אנחנו... זה כנראה, זה בעצם עוד מקור לדאטה, שאני מניח, אני כבר, אתה יודע, לוקח את הצד אחד קדימה, לאלה שיודעים לעשות קצת אנליטיקה, אבל אתה יכול בעצם לעשות פה קורלציות בין איזה פוסט עשיתי, מה היה המסר השיווקי שם, או מה התמונה שעשיתי, לפעולה שזה הכי הרבה עשה, האם זה מביא הכי הרבה הפניות לחנות, או הכי הרבה עוקבים, או הכי זה, להתחיל לעשות קורלציות. זה נכון. אז הנה, פה אני בעצם, רגע, מאיזה תאריך זה עד איזה תאריך? לא, זה בכלל מי שמיני, זה לא ב-90 יום נראה לי, זה מי, נכון, שמיני, תשיעי, זה ב-60 ימים. אוקיי, בסדר. חזרנו, אבל עלתה פה שאלה שאתה יכול לענות עליה במיידי, לפי התדירות בעצם. מה התדירות שאתה ממליץ לעשות? אני רואה שאתה עושה כל יום פוסט. אנחנו עושים כל יום, פוסט אחד כל יום, אין לנו שום בעיה, יש לי צוות שעושה זה, אני רואה שזה אפקטיבי. אתם יכולים לעשות בתדירות יותר נמוכה, אנחנו רואים שאנחנו מקבלים, למה אנחנו עושים בתדירות מאוד גבוהה? אם לצוות היה יותר זמן, הייתי עושה גם פעמיים ביום. בגלל העוקבים האלו. אגב, הנה, תראו, הפוסט הזה שמלפני שנתיים תיקנו אותו קצת, כנראה הוספנו פה call to action, על זה אני אדבר, והנה, הוא הביא לי בזמן הזה 4 עוקבים. עד היום, פוסט מלפני שנתיים, ממשיך לעבוד. האם אתה יודע האם אפשר לתזמן פוסטים כמו שאפשר בפייסבוק? כן, אבל כל עוד שזה evergreen, אני תכף אגיד לך, כן, אפשר, אבל כל עוד שזה evergreen זה לא משנה, כאילו זה מתחיל לעבוד אחרי כמה שעות מאז שאתה מפרסם אותו. אז אתה יכול בעצם לפרסם גם 10 ביום, וזה פשוט יתפרסם בשעה שלך. נכון, זה מה שצריך שלא עושה. חבר'ה, אגב, אני אתייחס לכל השאלות שלכם, תהיו בטוחים, אני מחפש לטיימינג הנכון, כי חלק מהדברים אני מניח שפאבל ידבר עליהם או יענה עליהם. כן, יופי. אז following, כן? מה מיוחד בזה? אז קודם כל, כמו שאתם יכולים לראות פה בכל פוסט, יש לכם כפתור follow, יש לזה, כמו שאמרתי, גם באמזון לייב, יש לזה גם באתר
יש את זה גם באתר בסטורפרונט שלכם, אם אין לכם עדיין סטורפרונט ואין לכם עדיין, אז אתם לא באמת יכולים לעשות פוסט, ולא אמזון לייב, אבל זו דרך הכי נוחה שאנחנו מצאנו, איך אפשר להביא את העוקבים. למה בכלל אנחנו צריכים עוקבים? אז כמו שאתם יכולים לראות, בן אדם שברגע שהוא מתחיל לעקוב אחרי מותג שלכם, הוא רואה יותר, בתדירות יותר גבוהה, את כל התוכן שלכם. יכול להיות שאמזון גם מפרסמים לו יותר את המוצרים שלכם, אם יש לכם ליין, יש מצב שהוא רואה יותר מוצרים מהליין שלכם, הוא בטוח רואה פוסטים חדשים שאתם מפרסמים בתדירות יותר גבוהה, ופה מה שקרה, מה שהתחיל לקרוא עם, עם הכדור שלג הזה, מה שאמר, עם ההצטברות של, של פוסטים, שפה היו לנו לפני, ברגע שהתחלנו לפני חודש וחצי, היה לנו בערך 100 עוקבים, עכשיו יש 162, והתדירות התחילה כבר, זה התחיל מעוקב אחד בכמה ימים, ואחר כך עוקב כל יום, ועכשיו זה כבר 2-3 כל יום, 2-3 כל יום, אתמול היו פה 159, כבר, עכשיו כבר 162, יכול להיות שיש כבר יותר, פה במותג חדש היו פה 6, עכשיו 18, פי 3 תוך חודש וחצי, וזה גם כן מתחיל להביא כבר תדירות, עוקבים בתדירות יותר גבוהה, אז מאוד מאוד מעניין. למה זה עוד מעניין? כי לאמזון יש פיצ'ר חדש שנקרא מייס, או Manage Your Customer Engagement. מה זה מייס? מישהו יודע מה זה מייס? עיוות של עכבר באנגלית. כן. מה זה Manage Your Customer Engagement? מישהו פעם שמע על זה? זה פיצ'ר חדש רק למי שיש לו Brand Registry ויש לו עוקבים. יש לנו תשובות, גיא? אני אעדכן אותך, תמשיך. לא, אם אני אמשיך אז אני לא יודע אם הם יודעים, כי אני הולך לספר. בכל מקרה, כדי להגיע... אני מניח שלא, כי אני מודה, גם אני שמעתי רק על זה, אני לא יודע מה זה אומר בפועל, עדיין. אוקיי, בסדר. אז כדי להגיע לשם ולהבין מה זה, אתם יכולים להיכנס לכאן לברנדס וקסטומר אנגייג'מנט. כנראה שמה שאתם תראו זה שזה כלי בטא שכרגע סגור, אני שאלתי, גם אצלי זה עדיין סגור, אני שאלתי את אמזון למה זה סגור, כי אני רציתי לקבל פיצ'רים שתכף אני אדבר עליהם, והם אמרו, אתה קודם כל צריך להגיע פה ל-400 עוקבים. עכשיו, ללא אמזון פוסט, הייתי פה עם איזה 100 עוקבים, בלי שינוי, כמעט שנה. אולי פה ושם היה מצטרף מישהו. גם פה, תוך חצי שנה הגענו רק לשישה. להגיע ל-400, אין מצב. עכשיו, ברגע שהתחלנו לעשות אמזון פוסט, אני מניח שבקצף אפילו של 3-4 ביום, אנחנו נגיע תוך חודשיים למטרה שלנו. עכשיו, מה זה מייס? בואו אני אראה לכם רגע, אני רק אנתק את השומעים אותי. כן. אני רוצה פשוט להפעיל וידאו ולראות לכם מה זה מייס. זה סרטון של אמזון. תגיד אם שומעים. Customers love... שומעים? כן. יופי. תראו. Of being the first to learn about new products from their favorite brands. They feel even more appreciated when a brand shares promotions. And once they know and follow a brand, they're more likely to become loyal and engaged repeat customers. Amazon's new Manage Your Customer Engagement tool connects customers and brands and empowers your brand to help build loyal relationships, increase retention, and drive engagement with customers in Amazon stores. Available to brand owners enrolled in brand registry. The Manage Your Customer Engagement tool lets you manage your content and send email campaigns to customers who have purchased products from you in Amazon stores. For the first time ever, take advantage of email marketing to help strengthen the customer brand relationship and provide inspiration-driven shopping experiences. Send new product launch announcements, offer promotions, inspire repeat purchases, and more to help drive brand loyalty in Amazon stores. The best part? Monitoring the impact of your campaigns and customer engagement with key performance metrics. Create your first campaign today. Build your brand with Amazon. וואי, וואי, וואי. זה בעצם מתחבר באופן ישיר לפוסט שפרסמתי לפני איזה חודש, על זה שעל ה, אם אתם זוכרים, על ה, גם על התוכנית של הברקודים המיוחדים, של הטרנספרנסי, שזה בסוף הכל בסוף יהיה קשור. מי שישתמש בטרנספרנסי ויחליף את הברקודים שלו, הסריקה של ה-QR code מהטרנספרנסי על המוצרים שלכם, יוביל את הלקוחות בין היתר להיכנס ללופ הזה שפאבל מציג פה ולאקוסיסטם הזה. נכון, אני תכף, אני גם אעשה פיילוט את זה, עוד לא הגענו לזה, אבל אנחנו נעשה. ואתה יודע מה גם זה אומר?
זה גם אומר שביי ביי לאוטו-רספונדרים. נכון. זה כאילו, זה צעד אחד לפני שהם מנתקים את כל האוטו-רספונדרים בעולם. נכון, אין כבר צורך באוטו-רספונדרים, גם ככה היום מבקשים ריוויוז בלחיצת כפתור, אבל אם מישהו לא הבין, מה שמייס אומר זה שאתם תוכלו לכל העוקבים האלו לשלוח מיילים שיווקיים. אמזון פעם אמרו לנו, אסור לכתוב מיילים שיווקיים, אסור לכם במייל של דרך אוטו-רספונדר להציע מוצר חדש, אחר, לקנות אותו, היום מותר. מותר רק למותגים רציניים, מי שיש לו לפחות 400 עוקבים, ככה אמרו לי לפחות בקייס, כשאני אגיע ל-400 אני אשאל אותם, אם תקעו לי את זה אני אשאל אותם, אבל כנראה שככה הם אמרו לי, 400 עוקבים, למרות שזה לא כתוב בשום מקום, יכול להיות שזה פתח לי יותר מוקדם, אבל תחשבו, יש לכם עכשיו מותג, מוצר חדש, אתם רוצים, יש לכם ליין, והיום אתם נכנסים כמו לפני 5-4 שנים, עם מוצר אחד שלא קשור לשום דבר, אין לכם סיכון באמזון, אתם כבר צריכים לבנות ליין של מוצרים, או שלבחור מוצר שמתאים להיות אחר כך להתרחב לליין, אחרת אין לכם סיכוי, אמזון עושים יותר ויותר, הפלטפורמה הופכת להיות יותר ויותר נוחה למותגים, לא משנה אם אתם נייקי או שאתם מותג ממש קטן, עדיין אם אתם מותג עם ברנד רג'יסטרי, עם ליין של מוצרים ועושים אפילו $500,000 בשנה או 200,000 דולר בשנה, זה לא משנה, אמזון רואים אתכם כמותג, יש לכם עוקבים, יש אנשים שמתעניינים, יש לכם יותר פיצ'רים. עכשיו יוצא מוצר חדש, אתם יודעים שהקהל שלכם, כבר שקנה כבר אחד המוצרים שלכם, כבר עוקב אחרי פוסטים שלכם, אחרי תוכן שלכם, הוא בטוח מעוניין בעוד מוצרים חדשים, נכון? אז למה לא לקחת לעשות מייל שיווקי, ולשלוח לאותם עוקבים ולהגיד, הנה יש לנו מוצר חדש. אגב, בטרנספרנסי גם נוכל לעשות את זה, אני עדיין לא עשיתי לזה טסט, רציתי לעשות טסט, למרות שזה קצת התעכב, כי יש הרבה יותר דברים, דברים הרבה יותר חשובים מאשר להתחבר כרגע לטרנספרנסי, אבל אני גם אעשה את זה. לפני 3-4 שנים בדיוק על זה דיברו, לפני 3-4 שנים אמרו, אתה היום בשביל להשיק מוצר כמו שצריך, אחרי שאמזון סגרו את האפשרות של החלוקות והריוויוז וזה וזה, כולם אמרו, יאללה, חייבים לעשות, לבנות את האודיינס שלך מחוץ לאמזון ואת המיילינג ליסט, זה היה הדיבור בכל מקום. עכשיו אמזון פשוט לקחו את זה, הכניסו את זה לתוך האמזון ואמרו, שיטת המקל והגזר. מי שעובד בשיטה שלי, לפי הספר שלי, נפנק אותו. נכון, יותר מזה, תחשבו שברגע, אני עובד עכשיו גם באמזון, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, יותר עושה את זה בשביל אקזיט בעתיד, כי אנחנו עדיין עושים את זה יותר בשביל מיתוג, פחות בשביל מחירות, למה? כי כשם מי שעוקב אחרינו, זה לא אנשים שאי פעם קנו את המוצר שלנו, אהבו את התמונות, אהבו את איך אמזון, איך האקאונט באינסטגרם נראה, אבל הם לא באמת קהל משלם. פה אנחנו מדברים על אנשים שכבר פעם אחת רכשו את המוצר שלכם. תבינו, אני לא יודע אילו עוד פיצ'רים יהיו במייס, ברגע שאני אגיע לשם אני בטוח אעשה וובינר ואני אציג לכם, אבל רק בשביל זה חייבים לעשות פוסט כל יום, אם לא פעמיים ביום. כמה שיותר להגיע למצב הזה, זה מה ש... זה העתיד בעצם, זה העתיד וזה חוקי. זה חוקי ואף אחד לא יחסום לכם שום דף, שום אקאונט על זה שאתם מדברים עם הלקוחות לפי כל החוקים של אמזון, בתוך אמזון. אתה היום כשאתה, המסרים השיווקיים שאתה, נקרא לזה ה-call to action שאתה שם על התמונות, אתה מציין את זה באופן מפורש? follow us או click on the follow button? כן, נכון. עושה call to action, ממש כמו שיווק בסושל מדיה רגיל. זה בדיוק מה שאנחנו, אני אדבר על זה, זה בדיוק מה שמותר לעשות, יש כל מיני ניסוחים שאמזון מאפשרים לעשות גם אגב בתוך ה-transparency, בתוך אפליקציה שלכם, וגם פה צריך לקרוא כמובן את כל החוקים, צריך, יש לנו קופירייטר, אבל זה אני אדבר על זה צוות, קופירייטר שעובד על זה, ויש לנו היום בכל אחד מהפוסטים, יש לנו call to action כזה, לעשות לנו follow, בחלק מהמקומות זה עובד יותר טוב, בחלק פחות טוב, אבל בסופו של דבר, כן, מותר לעשות את זה, עם מגבלות מסוימות. כמו לבקש ריוויו, כן? אפשר לבקש ריוויו, אסור לבקש ריוויו חיובי, כן? אז אותו דבר גם פה, פחות או יותר. אמזון נדלקה מאינסטגרם ומטיק טוק על כל הקטע הזה של הבלוגרים, של הפולו-אס והווייבים האלה, היא הבינה ששם נמצא כנראה העתיד, באינגייג'מנט של הפולוורס. אתם מפרסמים פוסט, אותו פוסט, אני יכול לפרסם גם בפייסבוק וגם באמזון פוסט, בפייסבוק זה יעבוד בשבילי כמה שעות, אולי כמה ימים, ואז זהו, נגמרו הלייקים, פה זה evergreen. עובד ועובד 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 ועובד. עכשיו,
בואו, איך אנחנו בעצם מייצרים פוסטים טובים שמביאים טראפיק? מה שאנחנו גילינו, קודם כל, כן, יש פה כפתור Create Post, ברגע שאתם נכנסים לתפריט של פוסט, Amazon Post, זה נראה לי גם כן, אפשר להיכנס מ... איך קוראים לזה, מ... אפשר פשוט לכתוב בגוגל Amazon Post, ישר מביא אתכם לשם. אה, באמת? אוקיי, עוד יותר פשוט. אני מסלר סנטר נכנס דרך ה-Ads Manager. אוקיי, אז זה התפריט בפנים, אתם יכולים להוסיף פה תמונה, עכשיו גם לתמונות יש חוקים, אלה תמונות מותר, אלה אסור, מה עדיף לעשות, מה לא, זה לא מורכב מדי, אבל עדיף לעשות את זה מקצועי, שהתמונה גם תמשוך תשומת לב, כמו שאתם רואים פה, יש פה תמונות, כל מיני תמונות, יש פה תמונות מהחיים, יש פה תמונות, תמונות כאלה, זה אני לא חושב שזו תמונה טובה, אם תשאלו אותי, לא בטוח, יש מצב שגם אמזון בגלל כל הטקסט הזה גם מורידה פה כמות מאוד מאוד גדולה של טראפיק, אבל כל מיני תמונות, כן? עכשיו, שמתם תמונה, פה אתם כותבים את הטקסט עצמו. עכשיו, מה שאנחנו גילינו, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שאנשים לא סתם יגלגלו את הפיד הזה, כן? אלא יעשו משהו עם הפוסט. גם אם הם לא, כי לי ברגע שהלקוח מתקשר, פוטנציאלי מתקשר עם הפוסט, לא משנה איך, זה כמו שזה היה פעם, אתם זוכרים שלקוח, כל מיני שירותים האלה שלא יודעים, לשלוח לכם טראפיק חיובי, שיוסיף את המוצר שלכם לסל, ושיקליק על התמונות וזה, ואז אלגוריתם ראה את זה כמשהו חיובי, לדעתי פה זה גם אותו דבר, שברגע שלקוח לוחץ על משהו בתוך הפוסט, אמזון רואה את הפוסט הזה כמשהו שהוא חיוני, ומעניין את הלקוח, ואז מקדם אותו, ואז הפוסט הזה ממשיך וממשיך וממשיך לקבל עוד ועוד ועוד טראפיק, ואז הופך להיות evergreen. עכשיו, למה אני מתכוון? הנה, בוא תראו. למשל, פוסט הזה. אתם רואים? אני נכנס לכאן, אני רואה ישר את הטקסט. אני לא צריך להקליק פה על שום דבר כדי לקרוא את כל הטקסט, נכון? גם פה, אותו דבר. כן. רגע. הנה, אבל תראו פה. פה יש טקסט קצת יותר ארוך, ואז מה קורה? אם ההתחלה, אתם יכולים לעשות פה כמה לספור פה כמה תוויות יש פה, כמה תווים יש פה, כן? עד שאמזון באמת סוגרים את הפוסט הזה. כמה תווים יש ויזיבל, בדיוק כמו בטייטל, כן? מה שאומרים לכם תמיד, תעשו טייטל באמזון, שהחלק, ותספרו כמה תווים יש עד שאמזון מקצר לכם, נניח, שבמובייל זה קצר יותר. ובמובייל זה קצר יותר, אז גם פה אפשר לספור כמה תווים פחות או יותר, אני לא זוכר את המספר, אחרי הצוות שלי מתעסק בזה, אבל אתם מבינים שאם ההתחלה היא מסקרנת, אם עבד פה בן אדם מקצועי שכתב את הפוסט הזה, ויש פה התחלה ממש מסקרנת, ובן אדם רוצה לדעת מה יהיה בהמשך, אז הוא ילחץ. גם אם זה שורה אחת, הוא ילחץ. מה קיבלתם? קיבלתם פה אינגייג'מנט. קיבלתם אינגייג'מנט, הפוסט נראה מבחינת אמזון יותר מעניין. כמובן שאנחנו ממליצים גם לכתוב פה טקסטים שהם באמת מעניינים, לא סתם איזה, לא יודע, פה זה נראה אפילו בולט סתם מישהו שם פה בולט העצלנים יעשו קופי פייס של כל הזמן, של הבולטים שלהם ושל המשפטים הציור. נכון. זה מה שהרוב יעשו בשביל, העיקר להגיד עשיתי. Think before you feed, מה הערך מוסף שהפוסט הזה מביא? אנחנו כותבים באמת דברים מעניינים על המוצרים שלנו, יש לנו פה צוות שעובד, חוקר דברים, חוקר אינטרנט, עובר על מחפש כל מיני מאמרים מעניינים בנושא, עושה לזה rewriting, הופך אותם לפוסטים ממש קצרים של כמה שורות, הופך את זה מעניין למעניין, ואז כתוצאה מזה יש טראפיק כמו שאתם ראיתם. אז זה מבחינת הטקסט הזה, הוא צריך להיות מעניין, זה צריך להיות תוכן מקצועי, תוכן מעניין, יכול להיות גם מצחיק, והוא צריך להיות מסקרן. בכמה שורות ראשונות אתם חייבים לסקרן בן אדם, לגרום לו לקרוא לפחות קצת יותר, כי הוא לא מכיר את המוצרים שלכם. אם הוא הגיע מדף מוצר שלכם, אז כנראה שהוא כבר מכיר קצת את המותג שלכם, את המוצר שלכם, פחות מעניין. אבל אם הוא הגיע מדף... הייתי מנסה לכתוב בדיחות. נכון, אבל אם, יכול להיות גם, אם הוא הגיע מדף של מתחרה, או סתם מפיד של נושא ספציפי, למשל, לא יודע, כלים למטבח, או
אני מכיר מוצרים שלכם. אם אתם נתתם פה איזשהו ערך מוסף, אז יכול להיות שהשלב הבא שלו יהיה product click. אנחנו עדיין חוקרים את זה, אנחנו בודקים את הסטטיסטיקות, בודקים באמת כמה engagement, מה היחס של engagement בכל מיני פוסטים, יש לי פה מנהל סושיאל מדיה. עכשיו, פה, אנחנו יכולים להוסיף פה עד 10 אסינים. אני ממליץ לכם לשים פה כל העשרה, אם יש לכם יותר בטוח, יותר מעשרה בטוח, תשימו פה אסינים שהם הבסט-סלרים שלכם, ואחר כך תוסיפו את כל השאר לפי הבחירה שלכם. הראשון כמובן אמור להיות אסין שקשור לנושא של פוסט. אחר כך הבסט-סלרים, למה? כי בסט-סלרים מביאים הרבה טראפיק. זה, אם יש לכם מלא טראפיק לעמוד שלכם של בסט-סלר, ואז אנשים נכנסים דרך מובייל ורואים גם את הפוסט, יכול להיות שיהיו פה אפ-סיילים של מוצרים נוספים. כי הטראפיק הזה... בעצם אתה אומר לעשות את זה על ה... כאילו אם לאנשים יש שלושה מוצרים בדוגמה, אז עדיף להם להריץ פוסטים על הבסט-סלר כל הזמן? לא, פשוט תוסיפו, אתם יכולים להריץ פוסט על כל מוצר, כל אחד משלושה מוצרים, פשוט תוסיפו לכאן כל השלושה עדיין. פשוט הראשון שיהיה, נניח אם אתם עושים פוסט על מוצר א', אז שיהיה פה מוצר א' במקום ראשון, ב' ג' מקום שני ושלישי. אם מוצר פוסט על מוצר ב', אז שמוצר ב' יהיה במקום ראשון. כי פשוט ככה לקוח, תראו איך זה נראה. כן, הפוסט על מוצר הזה, הנה, המוצר הזה פה. אבל מה? הנה, הוא פה עשה טעות. אין פה עוד מוצרים. ומה הטעות שלו? תכף אני אראה לכם. הנה, פה גם, פה הוא לא שם מוצר ראשון. הנה, פה למשל, זה מוצר שני, נראה לי, עליו הפוסט. אז לקוח רואה מוצר הזה, הוא קורא פוסט על מוצר הזה, ובכלל ובלחיצה למשל למוצר הראשון, או למשל פה בלחיצה על see product detail page, כן, בואו נלחץ על זה, הוא עובר בכלל למוצר שהוא לא קשור לפוסט. שזה גם לגמרי תקלה של user experience, מי שקצת מכיר את העולם הזה, שברגע נכון. שאתה נותן לבן אדם לחשוב או לעשות עוד פעולה, אתה כנראה תאבד אותו בבאונסינג, כי אין סבלנות לאנשים היום. נכון, בפי. אבל מה שהוא עשה פה טוב, זה שהוא הוסיף פה הרבה יותר מוצרים, למרות שהוא הוסיף פה נראה לי את כל הווריאציות של אותו מוצר. הוא לא הוסיף את כל הליים שלו, את כל העשרה מוצרים. למה? למה זה חשוב? אתם רואים את הטאגים האלו? לא בכל מקום יש אותם, לא בכל מקום שפוס מוצר. זה כמו האשטאגים. כמו האשטאגים. עכשיו, כל מוצר, אם יש לכם מוצרים מכל מיני תתי קטגוריות, ולא סתם וריאציות נוספות של לימון סקוויזר, כן? אני חוזר 5 שנים אחורה, יכול להיות שמישהו עדיין משיק לימון סקוויזר, אז אני לא יודע, סכינים למטבח. אם יש לכם וריאציות של מוצר אחד, כמובן שאמזון כל הווריאציות תשייך לקטגוריות, תתי קטגוריות מסוימות. אבל אם יש לכם מוצרים מתתי קטגוריות שונים, למשל בכלי מטבח, אז כמה שתוסיפו לכאן יותר מוצרים, כך יהיו לכם יותר לשוניות האלו. אתם תראו, הוא הוסיף רק כמה מוצרים, אבל תראו כמה לשוניות יש פה. זה הוסיף מוצר אחד, תראו, זהו, מה יש לו? 3 לשוניות. האלגוריתם מנתח את המילים שם, את הקיוורדס. נכון, הוא מפסיד פה את הטראפיק, הנה זה הוסיף פה, בואו נחפש פה, זה הוסיף פה הרבה מוצרים, זה פוסט טוב, הנה אתם רואים מוצרים מכל מיני סוגים, תראו כמה לשוניות. בכל התת נושאים הזה, האלו, המותג הזה יהיה. בכל... אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שאחר כך אותו בן אדם שנחשף לפוסט הזה, בפעם הבאה, כשהוא יכניס את הקיוורדס האלה לשורת חיפוש, אמזון כבר ידע מה לחשוף לו איזה מוצרים, בהתאם אם הוא עשה אינגייג'מנט אולי עם המוצר הזה. כלומר, אמזון מאחורי הקלעים יודעת לעשות כבר את הלינקג' הזה בין האנשים לבין הקיוורדס. נכון, פה אני אפילו לא יודע למה זה שייך אותו רק לדוג סופליירס, יכול להיות שאינדוקס של ליסט הוא לא באמת טוב, כי זו פעם ראשונה שאני רואה כזה דבר. יש פה רק וריאציות, אני לא יודע בדיוק, אבל יש פה, אני לא יודע בדיוק מה קורה לו לאינדוקס, למוצר הזה, אבל משהו פה לא תקין, בטוח. כאילו, אנחנו מגלים דברים חדשים, אבל אנחנו לא עדיין יודעים ב-200% איך הם עובדים. נכון. אבל צריך להיות aware. כן, אז אצלנו אנחנו מוסיפים כמה שיותר מוצרים כדי לקבל כמה שיותר תגים כאלו וככה להגדיל את הטראפיק. הנה גיא, לשאלתך. לשאלת לישי, אז שאלתם אם אפשר לעשות פה סקדג'ואל, הנה, אתה רואה את הפיצ'ר. כן, עכשיו, אי אפשר למחוק פוסטים, אם אתם עשיתם פוסט שהוא לא מביא טראפיק, הוא נשאר שם לנצח, כרגע אני לא מצאתי פונקציה שאפשר למחוק את הפוסט, אבל אפשר תמיד לתקן אותו. גם פוסט שפרסמתם לפני שנה, אתם יכולים להיכנס ולתקן, להחליף תמונה
להחליף הכל בתוך הפוסט. כלומר, להפוך אותו לפוסט חדש לגמרי. להפוך אותו, כן, להפוך אותו לפוסט חדש לגמרי. זה מה שאגב עשינו עם רוב הפוסטים הישנים שלנו, הוספנו לשם call to action. זהו, פחות או יותר, יש לנו שאלות, גיא? יכול להיות שלא ענית על משהו? כן, כי יש לו עוד כמה שקופיות. קודם כל, כן, אני אשאל אותך. אז קודם כל, מיכל שואל מאיפה הצוות שלך לוקח תמונות לפוסטים. אוקיי, מצוין, אז בדיוק הגעתי לזה. עוד שאלה, תכף אני אענה לזה. אוקיי, וגם... יש עוד שאלות על ה... כן. וגם את הדירות דיברנו... זה בינתיים, תגיע לזה, כן. אוקיי, אז כמה עולה באמת לנהל אמזון פוסט? כמה זה עולה לי? אם אתם בדיוק כמוני לא רוצים להיות כמו בן אדם הזה, אתם איש עסקים שצריכים באיזשהו שלב להפוך להיות, להתחיל לנהל את העסק שלכם, ושלא העסק שלכם ינהל אתכם, אז אתם תצטרכו לצאת מהתמונה, ובעצם להעביר את המשימות האלו למישהו אחר. אחרת יראו בדיוק כמו שבן אדם הזה, עם 1,000 משימות, ושצריך עוד איזה זוג או שני זוגות של ידיים. מזכיר, נכון? כולנו היינו שם או שנמצאים שם, אבל כל בעל עסק, הנה אשתי עכשיו מקימה עסק חדש בחיפוש עובדים לאמזון, והיא בדיוק באותו מצב עכשיו. בדיוק באותו מצב, וכבר מגייסת עובדים לעצמה. אני כדי לא להיות במצב הזה, פשוט גייסתי לעצמי צוות משלושה אנשים. בדיוק מצאתי תמונה שמה, כי זה שני בנות וגבר. יש לי מנהלת סושיאל מדיה, במשרה מלאה, יש לי רייטרית במשרה מלאה, ויש לי גיא במשרה רגע, נעלמת רגע? אני לא שומע אותך. קפץ לי האינטרנט, סליחה, חזרתי. אוקיי, אנחנו עדיין בלייב, בפייסבוק? כן, כן. יופי, אוקיי, כי הרקורדינג לא נעלם. מתנצל בפני כולם. אוקיי, בסדר, אז ככה, אז הקופירייטרית כותבת את הפוסטים, היא בעצם חוקרת את אינטרנט, מחפשת נושאים ביחד עם סושיאל מדיה מנג'ר, והגרפיקאי עושה תמונות. אז כמה זה עולה לי? לי כל הצוות הזה עולה משהו כמו $5,000 בחודש. עכשיו, אם אתם מותג גדול, כן, כי הם מזכורות, אני מדבר על מזכורות, כן? אנשים כאלו, ואני עוד מגייס באוקראינה, כן? אז... טוב, אבל הם גם לא עושים רק את זה אצלך בעסק. נכון, הם לא עושים. אם אתם עסק גדול כמובן, אז כל עסק גדול בשלב מסוים, אם הוא רוצה לעשות את זה, הוא יכול כמובן לגייס אנשים כאלו. אין-האוס, אני מניח שרוב החבר'ה שהגיעו ויצפו אולי מחר, מחרתיים, אנחנו שומרים פה את ההקלטה לוובינר הזה, אני בטוח שאין לכם אפשרות לגייס ולהוציא עכשיו $5,000 על מיתוק כזה, אבל אתם כן רוצים, נכון? שיהיו לכם אמזון פוסט רק בשביל הפולוורים האלו, כי עבודה כזו של חצי שנה של פוסט יכולה לפתוח לכם את הפיצ'ר של מייס, ואז זה דלת פתוחה להשקות, השקות קלות, ואחר כך אתם מבינים, השקה מוצלחת זה עשרות אלפי דולרים בכיס שלכם, בסופו של דבר זה יהפוך להיות משתלם, עם כמה שיהיו לכם יותר עוקבים. לכן מה שאנחנו החלטנו לעשות זה לתת אפשרות, אנחנו רוצים להקים פיילוט, אנחנו קודם כל רוצים לראות מה ההתעניינות, האם באמת זה רלוונטי או שאתם יכולים בעצם להסתדר בלי פוסטים האלו ולהמשיך לנהל את העסק שלכם עם אוטורספונדרים ובלילו עוקבים וללא פוסטים, תוך כדי שמתחרים כן ינצלו את זה בסופו של דבר. אנחנו רוצים להקים פיילוט, אז גיא, לאן אנשים צריכים לפנות? אלינו? מה הם צריכים לכתוב? כן, אנחנו רוצים לעשות איזשהו פיילוט, כמו שעשינו, ניסינו לפחות לעשות באמזון לייב, זה לא צלח, אנחנו רואים, אנחנו מנסים להנגיש עוד, אבל אנחנו רוצים לקחת את המודל של פאשה בנה ולהגיד, רגע, במקום שאתם תשלמו משכורות שלמות, לנו יש גם את האנשים האלה אינאוס, ולבנות סביב זה איזשהו שירות, ואנחנו רוצים להבין איזה ביקוש. אבל לא סתם שירות, גיא, שירות ו-IP, חבר'ה, יש הבדל, כן? אתם יכולים ללכת... אנחנו לא עושים את זה על כמות, עושים את זה על איכות, רוצים כמה אנשים שבאמת זה יעזור להם.
כי יש הבדל, כן? כשמי שכותב לכם פה, כשיש הבדל, נכון? למה אתם פונים אלינו ומשתמשים למשל בשירותי פרסום שלנו ולא בשירותים פרסום, בשירותי פרסום של איזשהו אודי מפייבר, שיכול להיות שיעלה הרבה יותר זול, אבל גם התוצאות יהיו בהתאם, ולמה אתם עושים גרפיקה אצלנו כשיש לנו צוות וסטודיו מקצועי שלם, מאשר ללכת למישהו, לאיזה פקיסטני, לא מזלזל, כן? לא, אבל פקיסטני שעושה את זה ב$3 לתמונה, אותו דבר גם פה, תמיד אפשר למצוא יותר זול, אצלנו זה הולך להיות איכותי, יש כבר מודל שעובד, אני בניתי את זה בעסק שלי, אני מממן את זה בעסק שלי, אנחנו פשוט צריכים לעשות copy-paste, ומה שאנחנו מחפשים, אנחנו בעצם מחפשים שישה אנשים סך הכל, לא הראשונים, אתם תכתבו לנו, אנחנו רוצים קודם כל לראות את עניינות, שלחו לנו מייל, או שגיא יגיד בדיוק איך לכתוב לנו, איך לפנות אלינו, אנחנו נבחר שני עסקים גדולים, שני עסקים בינוניים, ושני עסקים קטנים, מבחינת כמות המוצרים, לא משנה מה הרווניו שלכם, כמות המוצרים, כן? אנחנו רוצים פשוט לעשות פיילוט ולראות איך זה יעבוד בעסקים ברמות שונות. בתקופה הכי חמה גם, עם הכי הרבה טראפיק. בתקופה הכי חמה, כן, בוודאי. כן. אנחנו מדברים פה גם כן לפוסט אחד ביום, בדיוק כמו שאני עשיתי. כמובן אתם מבינים שיש פה עבודה של צוות שלם, אז זה בטוח לא יהיה כמו בפייבר. אבל אנחנו לשישה ראשונים ניתן מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי. אנחנו באמת רוצים, כמובן, שוב, לא באנו למכור פה משהו, אבל אנחנו כן חושבים שיש פה הזדמנות, וחלק מההנגשה של מה שאנחנו יודעים לעשות, מה שאנחנו אומרים נכון לעשות, זה להנגיש לחברי הקהילה שגם יוכלו ליהנות מזה. אגב, מי שיכול לעשות את זה לעצמו, אנחנו יותר ממעודדים אתכם ללכת ולנסות לעשות את זה. אפשר לבנות מערך כזה פנימי, אפשר לקחת פרילנסרים, אפשר להתחיל בקטנה מפייבריסטים, אפשר לקחת VAs, ולנסות את זה לבד, הכל בסדר, אנחנו רוצים לראות אם זה בכלל משהו שהוא הגיוני לעשות איזה שירות, ולכן אנחנו עדיין לא יודעים פרטים על עלויות וכאלה, אנחנו רוצים לראות ביקוש, אז מי שירצה פשוט שיכתוב לנו מייל ל-office@rpgecom.com, אני אכתוב על זה גם פוסט בנפרד, אבל באמת לפי זה אנחנו יודעים. מבחינתי אם זה יכסה לנו רק את העלויות של עובדים, זה מצוין. לא רוצים להגיע, לפיילוט הראשוני, כן, לפיילוט הראשוני, אבל חבר'ה, אם אתם נכנסים לפיילוט, זה מינימום לחודשיים, אתם לא תראו תוצאות מיידי, לא תמיד, לא כל פוסט הוא באמת פוסט כזה, כמו שהיה אצלנו, יש לנו פוסט אחד כזה, שפתאום התחיל להביא פי 10 יותר טראפיק מכל הפוסטים האחרים, יכול להיות שסכם זה הולך להיות פוסט ראשון, ויכול להיות שזה הולך להיות פוסט 20, אתם אף פעם לא יכולים לדעת, לכן אם אתם מצטרפים לפיילוט, מינימום לחודשיים. מיכל, אני לא יודע מה עלות השירות, כי זה משהו שהוא באמת בא מהבטן שלי ושל פאבל היום. אני התקשרתי לגיא לפני שבוע, ואמרתי, בוא, יש פה אחלה תוצאות, בוא נראה אם זה באמת מעניין את מישהו. יכול להיות שרוב החבר'ה שלנו בכלל בלי ברנד רג'סטרי, וזה... אני אכתוב על זה פוסט מסודר באמת, ונבנה, אנחנו פשוט רוצים לראות כרגע ביקוש. תכתבו לנו, גם אפשר לי בפרטי, נעשה איזה רשימה, נתחיל להבין אם יש ביקוש. עכשיו, לגבי כמה מילים בפוסט ששאלת, מיכל, אז דיברנו על זה, אחר כך את יוכל לעשות אחורנית, אבל יש פה כמות של תווים מן הסתם, אבל המטרה היא לא לעשות משהו קצר מדי, אלא לנצל את הנדלן, ומצד שני לא לעשות ארוך מדי וחופר, אלא שזה יהיה בטוב טעם, פאבל נתן פה אחלה טיפ שזה יכול להיות קצר, אבל שגרום להם אולי לעשות אינגייג'מנט ולקרוא מור. אי אפשר לחלק פה לפסקאות ולפרקים, אז זה פשוט עם... כמה שורות, 5-6 שורות, זה בסדר, אבל לא יותר מדי, כלומר, אם יש לכם איזה נושא, סתם, 5 טיפים להשתמש, איך להשתמש במוצר שלנו, או שלא יודע, 5 טיפים איך, אם אתם למשל בתחום של תזונה, 5 טיפים איך לאכול בריא, עדיף לעשות כל טיפ בפוסט נפרד. כן, עדיף לפרוס את זה בעצם, מטרה שלנו לייצר כל יום פוסט, אז אם אפשר לעשות, לפצל רעיון אחד או 5 טיפים, באמת ל5 פוסטים עכשיו, אז זה עדיף. בין איך מגיעים לאמזון פוסט, אתה יכול מתוך הקונסולה של הפרסום שלך, של האדברטייזינג, או שאתה יכול פשוט ללחוץ בגוגל אמזון פוסט, זה ייקח אותך כבר ישירות לשם. הייתה פה שאלה, איך בעצם, באיזה תמונות משתמשים? אני תרשה לי לענות בין היתר גם בשמך, אבל קודם כל יש את המאגר של התמונות שלכם. כלומר, אתם עשיתם תמונות, איפשהו יש לכם תיקייה עם תמונות, זה מאגר ראשוני שאפשר לשחק איתו. דבר שני, מי שייצר את התמונות האלה, כלומר, רק את המוצר שלכם, הרקע לבן,
או על רקע שקוף, אז יהיה לכם גם בעצם את האובייקטים האלה, ותוכלו להטמיע אותם על כל מיני תמונות, אבל אני מניח שהצוות של פאבל גם עובד עם סטוקים, כלומר, כל מיני סטוקים של תמונות. גם סטוקים, גם פוטושופ, אנחנו גם רוצים, גם אנחנו רוצים תמונה מסטוק, אנחנו רוצים שהמוצר שלנו יופיע בתמונה. אם מוצר בכלל הוא קשור, סתם, עשינו פוסטים כאלו של, לא יודע, 10 סרטים שמומלץ לכם לראות בסוף שבוע. ניסינו כל מיני דברים, תמונות לפני ואחרי, כל מיני דברים, אם מוצר שלכם מביא משהו כמו, יש תוצאה לפני ואחרי שימוש. המטרה היא לשלב בעצם בין תמונות מקוריות כל פעם ולא לשחזר, לא כל הזמן לעשות כפילויות, אז לכן צריך איזשהו מנוי לסטוק, ובמקביל גם את היכולת להטמיע את המוצר אחר כך על התמונה, זה יכול להיות ברמה הכי בסיסית משהו כמו קנווה, וברמה יותר מתקדמת בעצם פוטושופ. אז זה לבחירתכם. מה אתם בוחרים לשים בתמונות הייתה פה שאלה? אז זה קצת דורש יותר חשיבה שיווקית, אוקיי? אצל פאבל גם יש מישהו שמנהלת סושיאל מדיה, שמביאה לפה בעצם את הניסיון שלה בשיווק ובמרקטינג, ובעצם חושבים על זה, כלומר יכולות להיות פה ממש תמות, נושאים בעצם לפוסטים, זה יכול להיות פוסטים שהם קוראים לאקשן מסוים, פוסטים שקוראים להשקה של מוצר חדש. שמו, אני לא מתעסק בזה, גיא, כן, קשה לי להגיד, כי אני בעצם גייסתי מראש בחורה שיש לה גם, אנחנו יודעים לחפש אנשים כאלו, שהיא הייתה אמורה לנהל את הקופירייטר וגרפיקאי. כלומר, היא מנהלת, אני מדבר איתה, ואני בכלל לא מדבר, אני אולי פעם בחודש מדבר עם גרפיקאי ועם קופירייטר. אם יש לי איזו משימה ספציפית, גם אם יש לי משימה ספציפית, אני משתדל להעביר את זה דרך מנהלת שלהם, כדי לשמור את הדיסטנס ולא לעבוד באופן ישיר עם 7 אנשים שכרגע יש לי בצוות, כי זה פשוט בלתי אפשרי. כל בן אדם, כל מנהל, ברגע שתתחילו לנהל צוותים, כבר טיפ, בן אדם אחד לא יכול לנהל יותר מ10 אנשים, בגלל זה אם אתם תגיעו כבר לחברות גדולות, אתם תראו שם שכבות של מנכ״ל, ויש לו כמה סמנכ״לים, שמנכ״ל לא מדבר רק עם סמנכ״לים, הוא לא יורד רמה אחד למטה, כי זה פשוט בלתי אפשרי, כן, ואז לכל אחד יש פחות או יותר 10-15 אנשים, לפעמים פחות, לפעמים יותר, תלוי באפקטיביות, אבל זה מה שאני בונה בצוות שלי, לכן אין לי מושג מה הנושאים. אני מסתכל על מספרים ואני רואה שמספרים הם בסדר, לפעמים אני נכנס מדבר את זה כי פשוט מעניין אותי הנושא, מעניין אותי להבין מה קורה בעסק, אבל הנושאים הם בוחרים. פשוט... פנינה שואלת איפה הלקוח רואה את הפוסטים, אתה יכול לחזור על זה? כן. בתוצאות חיפוש בעצם, לא? כן, הוא רואה את הפוסטים בתוצאות או בשלושה מקומות כרגע, או בפרודקט דיטל פייג' אבל רק מכניסה ממובייל, לפי מה שאני זוכר, נכנס לדף מוצר שלכם, או של מתחרב, רואה פה למטה פוסטים, לפני customer questions, יכול להיות שעכשיו זה קצת במקום אחר, אבל פה אתם רואים, אתם לא רואים את הלשניות האלו, יש את רק כפתור see more, פה הוא רואה את זה בפוסט פיד, פוסט פיד זה בעצם מה שהראיתי קודם, הנה זה פוסט פיד בכל מיני נושאים, והוא גם רואה את זה בברנד פיד, ברנד פיד זה בסטורפון שלכם, אני לא יודע אם אני אצליח עכשיו לראות את זה אצל מישהו. בינתיים אני אענה למיכל ששואלת. הנה, אתם רואים, זה הברנד פיד, הנה אתם רואים, יש פה סטורפון של זה, יש פה גם כפתור פולו, אבל הוא לא כזה עובד, אנחנו עשינו פה אפילו משהו לא חוקי, שמנו פה באנר עם call to action כזה follow us, לא עובד, רק פוסטים עובדים, כרגע על כפתור הזה בקושי לוחצים, אבל הנה, אתם רואים, יש פה כל מיני לשוניות, ויש פה בסוף פוסט. אם אין לכם את זה בחנות, אצלנו באחד מהמותגים היה אוטומטי, באחד מהמותגים לא היה, אז פשוט כתבנו ל-Brand Registry Support, ביקשנו מהם להוסיף את זה, והם הוסיפו. נינה, שואלת האם מותר לחזור על פוסטים שפרסמנו? כן, את יכולה להעלות את אותם פוסטים, אף אחד לא... לא, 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 טוב ששאלת, לא, זה כן, אי אפשר להעלות אותם פוסטים, אפשר לתקן פוסטים, אבל אי אפשר להשתמש באותם תמונות, בפוסטים שונים, אותה תמונה שחוזרת, הם כן מסתכלים שזה לא יהיה אותו טקסט, אותם תמונות, כתוב את זה בחוקים של אמזון, כמו בכל כלי, כמו בכל כלי, אני פשוט זוכר את זה, אבל המשימה הראשונה שנתתי לכל הצוות שלי, גם לגרפיקאי, גם לקופירייטר, גם לאיש זמם, פשוט להיכנס לחוקים של אמזון, ולקרוא את כל החוקים, ואחר כך הם פשוט היו במבחן אצלי וסיפרו לי את הכל, ותקנו אחד לשני. טוב שחידדת את זה, גם אני לא ידעתי. שואלים פה מה זה ברנד, מה זה מותג קטן גדול ובינוני שאנחנו נבחר,
אני מניח שרובנו פה, רובכם פה הם early stage, מה שנקרא, לא יותר מ5-6 מוצרים בחנות, פחות או יותר. קטן, קטן אבל... זה מוצר אחד או שניים, בינוני זה 5, וגדול זה 10 פלוס, נניח. נכון. כמו שיש לי כמובן שאנחנו נוכל להוסיף מקסימום מוצרים, למשל בפיד, ולראות איך זה עובד. כן. ומה עוד, נשאל פה כמה אפשר לעלות, כמה שאתם רוצים, פוסטים, ההפך, אנחנו דיברנו על זה שכמה שיותר יותר טוב. אסף, מי ששואל על RPG איקאפ, מי שהשקיע, כן, אנחנו גם נעשה את זה שם. ובן של כמה באמת זה פעיל מבחינת הלקוחות של אמזון, האם יש שם תנועה גדולה של לקוחות, או שזה רק בהתחלה ועדיין לא מוכר ללקוחות, אז תנועה גדולה מאוד, זה כבר שנתיים. תחזור אחר כך, תעשה שנייה אחורנית על ההקלטה שתהיה של הלייב, בדיוק על זה דיברנו, הצגנו פה מספרים ואינגייג'מנט ובעצם טראפיק, ורואים את זה. תוך שבועות אפשר להגיע, פאבל הראה פה גם 40,000 צפיות בטוטל, זה מצטבר בעצם, סיפר על זה. אז יש פה טראפיק שהולך וגדל כל הזמן, וככל שאמזון גדל כמותג בכללי, אנשים מצמדים יותר לאפליקציה, אתה יכול לראות פה אותם את הטראפיק באמת, אבל מראה לכם, אם לא היה פה באמת טראפיק גדול, לא היינו עושים את הלייב הזה. אז בשביל לשמור באמת את הלייב הזה ככה קצר ולא יותר משעה, אז אנחנו נסיים פה. אני מזכיר לכם, המטרה הייתה לתום לכם מהפיצ'ר הזה, שאנחנו רואים שהוא מתחיל לגדול ולהיות משמעותי, והוא לגמרי אומר, בואו תשחקו בחוקים שלי, של אמזון, שיש פה באמת גם איזושהי תמורה לדבר הזה, ובעצם זה מה שמיכל שאלת על ה-customer engagement, לא יכולנו להרחיב יותר ממה שאנחנו גילינו כרגע, כי אנחנו מבינים שזה בעצם עולם חדש בבטא שנפתח רק כשמגיעים ל-400 followers. אנחנו כנראה נחכה לפאבל שיגיע ל-400 followers ונעשה פה... עוד, אני מקווה עוד חודש, Amazon Post Live חלק ב', ואז אנחנו גם נגלה יותר על הפיצ'ר הזה ונספר עליו. בינתיים, אני אבקש מפאבל את הלינק לסרטון הזה שהראית לנו, של ה-Customer Engagement, ואז אני אשלח לכם את זה. אם נכנסים רגע מצגת. בעצם לברנדס. כן, נכנסים ברנדס, קאסטומר אנגייג'מנט, יש לכם שם בדיוק לינק. כן, יש בדיוק לינק שם, כתוב, יהיה לכם כתוב שאין לכם כרגע גישה לשם, שזה כרגע כאילו בפיתוח, זה לא באמת בפיתוח, אין לכם מספיק עוקבים, אני בדקתי את זה, ואז יש לינק ליוטיוב ישר על לסרטון הזה. בסדר, אז שוב אני מזכיר חבר'ה, מי שמעוניין להשתתף בפיילוט, אנחנו נגבש בעקבות הפניות ונבין אם יש ביקוש, נגבש את המודל ונכתוב לכם בחזרה, פשוט כתבו לנו או בפייסבוק של החברה RPG.com פה בפייסבוק, או תכתבו לנו למייל office@rpg.com שאתם רוצים להשתתף בפיילוט של אמזון פוסט, ואנחנו כבר ניצור לכם קשת בחזרה. תודה רבה לכם ותודה רבה לך פאבל. כן, תודה רבה גיא. ותודה רבה לכל מי שהגיע. ביי ביי.